איזה קרב. זה סתם מה ששמחת לי על המחזות? כן. אולי כי הם יודעים שבישראל פתרון זמני הוא הכי קבוע שיש, וגם כי הם מבינים שבמצב הפוליטי המסובך אין סיכוי שהירדנים יאפשרו להקים רחבת קבע מתחת להר הבית, כמו שמציע שרנסקי, ובעיקר כי הם חשים שהלחץ על הממשלה סוף סוף עובד. אנחנו לא נחתום על שום עסקה ועל שום פשרה שבמסגרתה אנחנו נהפוך להיות מיהודים סוג ד' ליהודים סוג ג' ונחיה עם זה טוב. מבחינתנו זה לא היה ולעולם לא יהיה קו הגמר של המאבק על הכותל. Accessible to all of us, my